אתה יודע, אני ממלמל ואתה... אז הכנתי שקופית לשיר שכתבתי על קליינר, שהוא גר פה במייסדים 34, ועכשיו אני משלם את החוב ואני אעשה עכשיו את השיר. עכשיו, היו לי המון תוכניות ופנטזיות לגבי המכשיר החדיש הזה, אבל הפעם אני אוותר על זה, אני קצת לא מספיק חד על העניין הזה, אוקיי? פעם הבאה כשתזמינו אותי, אם תזמינו אותי, אני מבטיח שזה יהיה יותר יפה. ברח לי המשפט הראשון, משהו, איך זה הולך? שבועיים, שלושה היינו כבר בתוך הסיפור של המגפה. המסנו את הגיר, רותם ואני, צפונה מתגלגלים על כביש 20 לתוך כביש החוף במחנה 80, שמאל הפונים. רותם, אני חוזר וממלמל. הפרחים והירוק, עבר תסתכל. רותם, בוא נהנה מכאלה שטויות, תקופות. אתה לא פוגש את המורות שלך בכשפון. פרדס חנה אצל אריאל, המייסדים 34, יש לו שם אולפן והכל פועל. בחוץ בוסטן פה של דרדה סבא, בגג איגל 6 במקרר, מאפרה ולפטופ. אפשר להקליט עם ריבון את הפסנתר ולרדם קצת מול החדשות. מחר אולי לפגוש את הבנות הנחמדות ברחוב השניים. יש מצב לא רע לטייק התוצרה למשקה בגזוס טרייץ קורונה טיים. בוא נחזור הביתה, ניגע רק פעם את V6, נעצור בעלונית לסביץ' חטיף ונסטי משמש. רותם, תתחדש, קיבלת מקליינר אייפון 6. Yeah.